אוקיי, SC Electronics, DynaCaster, מיקרופון מיוחד לאולפן דינמי, להקלטות, לפודקאסטים, לשידור, לרדיו, הרבה הרבה שימושים. מיקרופון מאוד מאוד מיוחד, אנחנו נראה לכם גם למה. קודם כל נתחיל באופן בוקס כמו שאנחנו אוהבים. שימו לב איזה יצירת אומנות. בנוסף יש לנו פה גם ספוג להקלטות שטח, לרוחות מאוד מאוד כבדות. כי יותר מזה, אתם לא תצטרכו, כי המיקרופון הזה מתעדר בשלושה פופ פילטרים מובנים על המיקרופון. מספר 1, שכמובן ניתן לניקוי. מספר 2, שגם הוא ניתן לניקוי. ומספר 3, בעצם מובנה במיקרופון, לא ניתן לפרק אותו. אז יש לנו שלושה פופ פילטרים. הוויז'ן של אסי, זה בעצם פודקאסטים היום מצולמים, נורא חשוב הנראות. שלא תצטרכו לשים עוד פופ פילטר חיצוני, הכל בעצם מובנה במיקרופון. זה לבד בדיבור, בהקלטה, אמור למנוע את כל הסאונדים שאתם לא רוצים, כל מיני פופים. בנוסף, בחלק האחורי, אפשר לראות, הקסם בעצם שקונים מוצרים של אסי, אסי החברה שפיתחה את הסטיק הקטנצ'י כזה, הפריאמפ, שנותן לנו בוסט של 30 דיבי, אז בכל המיקרופונים שלהם יש לנו את זה פה בלחיצה אחת, קיבלנו בוסט של 30 דיבי. בנוסף, יש לנו פה טרימים, חיתוכים של נמוכים וגבוהים. אם אתם בעצם רוצים להנמיך טיפה, לעשות קאט לנמוכים או לחדד טיפה את המיקרופון, אז יש לכם את הפונקציות האלה כבר מובנות. חברים, DynaCaster, באסכול.